שלום, היום אנחנו נלמד איך להחליף מיתרים לגיטרה בצורה נכונה שגם תאפשר לנו לשמור על המיתרים לאורך יותר זמן וגם בעצם לשמור על הגיטרה, הגיטרה תשמור על כיוון לאורך יותר זמן. אנחנו בעצם קודם כל משחילים את המיתרים דרך הגשר, מוודאים שהם עד סוף המהלך שלהם והכדור לא נשאר בחוץ, כי כשזה קורה המיתר הזה קופץ ונמתח. אנחנו בעצם משחילים את המיתר דרך החור שלו. אחרי שאנחנו משחילים את המיתר, אנחנו מוודאים שהכדור שוב נמצא בקצה המהלך שלו. מודדים אורך של המיתר עם שלוש אצבעות, מודדים שהוא טיפה מתוח. מחזיקים אותו עם העודף הזה, ואז בעצם מתחילים למתוח. בדרך הזאת אנחנו בעצם מאפשרים, לפי העובי של המיתר, כמות משתנה של סיבובים, שבעצם הם מה שנועלים את המיתר מסביב למותחן. זה בעצם מה שמחליף את השיטה הזו של להשחיל את המיתר פעמיים שאנחנו מכירים במיתרים הגבוהים. בסוף העבודה אני תמיד מעדיף את הקצוות של המיתרים לסובב כנגד כיוון המתיחה של הסיבוב של המיתר. אנחנו משאירים עודף מאוד קצר, וזה בעצם בשביל שהמיתר לא יברח לנו חזרה החוצה מתוך החוצה.